כותב הרמב"ן, חול המועד של שבועות מתחיל משביעי של פסח בסיומו עד עצרת, עד חג השבועות. ואת הימים האלה ימים שיש להם כוח תוקף של קדושת חול המועד. היינו צריכים ללכת עם עניבות, עם חליפות, מצב שבת, קוראים לזה לעשות גשר, לעשות גשר. אבל אם מלא, כך הוא אומר, פטירת תלמידי רבי עקיבא, המצב היה אחרת לגמרי. האבל של תלמידי רבי עקיבא עצר את השמחה הזאת, מה היה עם תלמידי רבי עקיבא? הגמרא ביבמות מספרת לנו, 24,000 תלמידים היו לו לרבי עקיבא, וכולם מתו בפרק אחד במגפה, מפני שלא נהגו כבוד זה בזה. שומעים מה זה נקצמור יקר? לא נהגו כבוד, מה יעבור? לא חיבדו אחד את השני, פגעה בהם המגפה. כל יום רבי עקיבא קובר 750 תלמידים לערך. אתה יודע מה זה? מפעל חייו מתמוטט לנגד עיניו, מפני שלא נהגו כבוד זה בזה. תגידו לי, מה דעתכם? רבי עקיבא הרגיש שהם לא מכבדים אחד את השני, או לא הרגיש? מה אתם אומרים? הרגיש או לא הרגיש? הרגיש. אם הוא הרגיש, למה הוא לא פיזר אותם? למה הוא לא נתן להם על הראש? למה? לא. אבל אם אתה רואה שהתלמידים שלך לא מכבדים אחד השני, תפזר את המועדון. מי שלא מסתדר, חבר'ה הביתה, אני לא הרב שלכם, למה הוא לא עשה עצרת התעוררות? אלא חייבים לומר רבותיי שהוא לא הרגיש. חוסר הכבוד לא היה כמו היום שאחד צועק על השני. בניואנסים הדקים, בדקויות, שם היה חוסר כבוד. על שלא נהגו כבוד זה בזה. וכיוון שהוא צדיקים גדולים, נתפסו על הדבר הזה רבותיי, והייתה טרגדיה גדולה. אחרי שקבר את כולם, כנראה עשו ועדת חקירה, אמר רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. למה כלל גדול בתורה? שיגיד, זה כלל גדול, נקודה. באוטובוס זה לא כלל גדול, בבית ספר זה לא כלל גדול, בעבודה זה לא כלל גדול. למה הוא אמר זה כלל גדול בתורה? ציבור יקר, תשמעו, אני רוצה שתגידו את זה בליל שבועות. כי בלי אחדות אין תורה, חבל הזמן. אם לא מאוחדים, אין תורה. אם אין ואהבת לרעך כמוך, התורה לא יכולה להיות שוכנת בתוכנו. והראיה לזה, אוטוטו נגיע לחג השבועות, נקרא את הפסוקים. ויסעו מרפידים, ויבואו מדבר סיני, ויחן ישראל כנגד ההר. מה זה ויחה? כמה יהודים עמדו במעמד הר סיני? מי שיודע? בין 3 מיליון ל10 מיליון. אז למה כתוב ויחן? ויחנו. למה ויחן? כי איש אחד. ויחנו. כאיש אחד בלב אחד. היו מאוחדים. הראיה, יש פה 10 הדיברות? כן. 10 הדיברות נאמרו בלשון רבים או בלשון יחיד? למה לא בלשון רבים? לא תגנוב, לא תרצח, כבדת. אז תגיד, לא תרצחו, לא תגנבו, כבדו את הוריכם. למה זה נאמר בלשון יחיד? כי היינו מאוחדים. היות והיינו מאוחדים, הדיברות נאמרו בלשון יחיד. לכן רבותיי, הדיברות נאמרו בצורה הזאת. צריכים להגיע לאחדות, זה כלל גדול בתורה. עכשיו אני אגיד לכם סוד, חבר'ה. אנחנו צריכים תכף להגיע לחג השבועות. אם נגיע לחג, איך אפשר לשבת בשולחן החג ובעל ואישה במתח? הילדים לא מסתדרים אחד עם השני, כועסים אחד על השני. איך נקבל תורה? היום ננסה לחבר קצת, בזמן הקצר שיש לנו, את המשולש אבא עם הילד, כדי שלפחות בחג השבועות נשב מאוחדים. מה אמר רבי עקיבא? זה כלל גדול בתורה. מהו הפסוק הראשון בתורה? מישהו יכול לומר לי? בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. אתם יודעים שבפסוק הזה כתוב על בעל ואישה? אתם יודעים שכתוב שם על זוגיות? איפה זה כתוב? שימו לב. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. השמיים מורידים גשם, האדמה סופגת. השמיים משפיעים, האדמה מקבלת. בראשית ברא אלוקים את השמיים, אומר הזוהר, השמיים זה הבעל. בעל נקרא שמיים. עבודתו עבודת שמיים, יותר תפילות, לומד תורה, יש לו יותר מצוות מאישה. לכן הבעל הוא שמיים, ואת הארץ זה האישה. אישה יותר מחוברת לארץ,
סדר, ניקיון, אסתטיקה, יופי, אבזור, שיפוץ, תכנון, כל זה בראש שלו. היא יותר מחוברת לארץ, הגבר יותר עבודתו עבודת שמיים. יוצא רבותיי בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, הכוונה את הבעל ואת האישה. הבעל משפיע והאישה מקבלת. הוא נותן, היא מקבלת. זה השפעה רבותיי. שואלים חז"ל, למה זכר נקרא זכר? מישהו יודע? למה זכר נקרא זכר? אומרת הגמרא, זכר זה קר, זה בא וכיכר לחם בידו. הזכר, הבעל מפרנס, זכר זה כיכר. שואלים חז"ל, ולמה אישה נקראת נקבה? נקייה באה, היא באה רק עם השמלה. תאכיל אותי, תשקה אותי, תפנק אותי, תצחק אותי, תפל בי. זה מה שהיא רוצה. נכון או לא? הנה הם למעלה, הם יבואו אותה. זה מה שהיא רוצה. נקבה, נקייה בה. הוא משפיע והיא מקבלת. קוראים לזה היום ג'נטלמן. מה זה ג'נטלמן? מפנק אותה, דואג לה, קונה לה, והיא צוחקת. זה ג'נטלמן. נסעו באוטו, הוא עצר, אמר לה, אל תזוזי. יצא החוצה, פתח לה את הדלת, בבקשה מדם. איזה יופי. בבית קפה, הלביש לה את המעיל. איזה. זה היה לפני החתונה. אחרי החתונה, כל הדברים האלה נעימו. מה זה ג'נטלמן? הוא נותן והיא מקבלת. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, את הבעל ואת האישה. אתם יודעים מה המרחק בין בעל לאישה? שמיים וארץ. מי שנשוי דקה יודע מה אני מתכוון. הרווקים עוד חושבים שלא מבינים. כשמתחתנים רואים איזה מרחק בין בעל לאישה. טוב, השמיים והארץ מתחתנים. פסוק הבא, והארץ הייתה תוהו. רק מתחתנים, וואי וואי. שנה ראשונה, הבעל, החתן מדבר עם עצמו. איזה טעות, איזה טעות, איזה טעות. אומרת לה, לא תופס אותך. יש אופציה, היא למדה מילה. יש אופציה, אומר לה, איזה טעות, יש אופציה. בואי נרקוד, איזה טעות, יש אופציה. נו, ואז מגיעים לחושך על פני תהום. מה זה בחושך על פני תהום? רוצים להתגרש, רוצים לחתוך. איך אתה יודע שאישה רוצה להתגרש? יש להם משפטים קבועים. הרב, זה מת, זה נגמר, זה פסה. זהו, היא מוציאה לך תחשת חיות. מה אומר לי בעלה? הגענו לנקודת אל חזות. אל חזות, מזבל את הראש. הקלסר שלי מלא מכתבי תודה מזוגות שאמרו פסה ואל חזור, והיום הם חיים באושר ואושר. מה דעתך על זה? צריכים לקבל את ההדרכה ואת ההכוונה הנכונה, אני אספר לכם. לפני כ-22 שנה, היה לי הרצאה בצורן. איפה זה צורן? מישהו יודע איפה זה צורן היום? נתניה, תלמון, יפה, שם על יד נתניה. יישוב, אולם בית העם, יום ראשון היה, אני בא להיכנס אולם מפוצץ. עברתי בין האנשים, אני עולה על הבמה, נתתי להם שעתיים הרצאה, מה זאת אהבה? מה זה לאהוב? אומרים אוהב, מה זה אוהב? שעתיים דיברנו על זה. סיימתי את ההרצאה רבותיי, המקום מתרוקן, אני יוצא החוצה. ואחרי כל שיחה, תדעו לכם, מגיעים אליי הפצועים קל והפצועים קשה. אני יוצא החוצה, עומד שם גבר כבן 40, אומר לי, הרב, אני יכול לדבר איתך? אמרתי לו, כן. אומר לי, תשמע, הרב, איזה יום היום? אמרתי לו, יום ראשון. אומר, אני תושב ניו יורק, אני בכלל לא תושב הארץ. אני יום חמישי, לפני 3 ימים נחתתי פה בארץ, היום יום ראשון, יום שלישי נותן לי אשתי גט, חוזר לעסקים שלי בחו"ל. אתה מבין הרב, אני פה כדי לתת גט ביום שלישי לאשתי, עוד יומיים. שבת, חברים שלי שיגעו אותי. בוא תשמע הרצאה, מה אכפת לך? אני הולך להתגרש, מה אתה? מה קשור אליי זוגיות עכשיו? אני הולך לחתוך. אמרו לה, אתה יודע מה? לא עם זאת, עם השנייה, הבא בתור. לא רוצה. אומר הרב, הם לא ויתרו לי. בשערות סחבו אותי פה לעולם. אני יושב ומקשיב לשיחה שלך שעתיים, כולם בוכים, כולם צוחקים ואני בוכה. אמרתי לו, למה אתה בוכה? הוא אומר לי, את כל הטעויות שאמרת עשיתי. אבל לפי הסדר. את כל הטעויות שאמרת עשיתי. אמרתי לו, אוקיי, מה בנוגע לגט מחרתיים? אומר לי, הרב, אני לא מתגרש. נתת לי נקודות למחשבה.
בן אדם בא מאמריקה יום חמישי, היום יום ראשון הוא שומע הרצאה בזוגיות, יום שלישי הוא נותן לגט, עוד יומיים, הרים אמברקס, עשה פרסה, אמר אני לא בסדר. בחיים שלי לא למדתי שלום בית. אז למה אני הולך לפרק את החבילה למה? אתם רואים איך אפשר לשנות בן אדם ברגע אחד? כשהוא מבין שהוא עושה טעויות. ציבור יקר, כשמקבלים את ההכוונה הנכונה, את התדרוך הנכון, את היועץ המתאים, ורוח אלוהים מרחפת על פני המים, איש ואישה שזכרו, תמשיכו, תמשיכו, שכינה שורה ביניהם, פסוק הבא, ויאמר אלוהים, יהי אור, נהיה שלום בית, הילדים גודלים בריא, איזה יופי. חבריא, אתם חלמתם ששני פסוקים ראשונים של ספר בראשית מדברים על בעל, אישה, חתונה, משברים ושלום בית? שמעתם בחיים שלכם פעם פירוש כזה על התורה, או לא שמעתם? לא. היה שווה להישאר אחרי ערבית. כמה חבר'ה אכלו עוגות והלכו. הם לא מבינים מה הם הפסידו. רבותיי, כל רב שיהיה פה, אל תלכו. קח עוד משהו. בשביל מה באנו לפה לעולם הזה? לאכול עוגות ועופות? כדי לנוח וללכת נעלי בית? או באנו פה כדי לאסוף מצוות? מה אתם אומרים? מה אתם אומרים? כל מה שאדם בא לעולם הזה לאסוף מצוות. אז אם יש שיעור, יש דרשה, להיכנס, לבוא, לשמוע, הנה הנשים הצדקניות, ישר נכנסו לעזרה. לא עוגות ולא כלום. אלא מה? רוצים לשמוע שיחה. זה מאוד חשוב. לכן רבותיי, הנה, אתם רואים, התורה שלנו, איך היא מתוקה? נכון שכתוב שם על בריאת העולם, אבל ברובד הפנימי מדובר על זוגיות. היום ננסה לחבר את השמיים ואת הארץ ונצא לדרך. סברי מרנן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אני רוצה עכשיו לעשות קורס קצר על ההבדלים בין בעל לאישה ונוכל להבין את ההבדלים ולא לכעוס אחד על השני. איש ואישה שונים בעיקר בתווי פנים. פעם למדנו מה טמון במילה פנים? פנים. הפנימיות של האדם משתקפת בפניו. חוכמה וטיפשות רואים בהבעה. נורמלי או לא נורמלי, אתה רואה על הפרצוף, וואי, הוא לא נורמלי האיש הזה. ולמה לא הסתכלת על הרגליים? לא רואים כלום. על הפנים רואים את הכל. חבר'ה, רחמנות ואכזריות, איפה רואים? איפה רואים? בעיניים, נכון? אתה רואה את הרחמנות זה מקרין על הפנימיות. תשמעו אמהות יקרות, בדבר מתוק. הגמרא אומרת, קלה שעיניה יפות לא צריכה בדיקה. קלה שעיניה נאות, אין כל גופה צריך בדיקה. מה זה יפות? משדרת רוח, עדינות, אצילות, צניעות, ענווה. אומרים לחתן, תתקדם, אמי, לא צריך לחפור, הכל טוב, הכל טוב, תתקדם. אין הצריכה בדיקה. תראו מה זה עיניים. כתוב שדוד המלך אמר, דוד המלך היה אדמוני ויפה עיניים. כך כתוב על דוד. יפה עיניים. העיניים מראות הפנימיות של הבן אדם. יוצא שהפנים זה המסך של הנפש. שימו לב לתווי פניה של האישה. רכים, עדינים, מסרוטטים, סימטריים, לא סעירים. שימי לב לפנים של גבר, קשה, ברוטלי, מחוספס, האף לא תמיד באמצע. תבדקו את זה הערב. והוא נורא סעיר. גבר שמדי פעם נעשה מכונת גילוח זה זוועה. מתחיל לצאת לו שערות מהגבות, מהעיניים, מהאף, מהגרון, מהפה. אשתו אומרת לו כל יום, משה, אתה שומע אותי. עכשיו, למה הגבר כל כך סעיר? והיא לא. גברת, תדעי לך ששיער זה לא דפקט. זה משהו שקשור לנשמה שלו. כל שערה קשורה לנשמה. שיהיה לך ברור. לפעמים מסתכלת עליו, איך הוא נראה? אבל תדעי לך שהוא חייב שיהיה לו שיער. ולמה? השיער הוא החלק היותר חיצוני בגוף האדם. זה אפילו מעל האור. גבר עטוף בשיער. מה זה אומר? שתפיסת עולמו מעטפתית. הוא רואה את הדברים הגדולים. הוא עסוק בגדול במקרו. הוא עסוק במקרו. והיא עסוקה ב... יפה! הנה השלמה! גבר, תן לו דברים גדולים. אישה, תן לו דברים קטנים. זה השלמה. לכן גברת יקרה, תדעי לך, שבעלך קיבל את התפיסה המרחבית לראות את הדברים הגדולים. תמיד תזכרי שיש ברוך הוא נתן לבעלך את המשקפת ולך את הזכוכית מגדלת.
אוי ואבוי אם לשניכם היה משקפת, אתה לא רואה את הבור שתחת הרגליים. אוי ואבוי אם לשניכם היה זכוכית מגדלת, אתה לא רואה את הרכבת שמתקרבת. צריך שמישהו יראה בגדול, ומישהו יראה בקטן. הבעל רואה בגדול, לכן אל תעלבי. היא שמה אודם, הוא לא הרגיש. תקעה סיכה, הוא לא הבחין. חליפה עגילים, הוא לא ראה. אמא זה מאוכזבת, היא עמדה בחנות תכשיטים, שעתיים התלבטה בין שני עגילים. את זה או את זה? את זה או את זה? בסוף סגור על התחנות. בחרה. רגע, רבע שעה לפני שהוא בא, היא שמה את העגילים, כולה מרוגשת, הוא דופק בדלת, היא פותחת לו, הוא אומר לה, ערב טוב, אז היא אומרת לו, ערב טוב. הוא אומר, למה ביזה את הראש? יש לה בעיה מוטורית? אמרה לו, אתה לא רואה? אומר, לא, אני רואה רוזף, מה אני רואה? אמרה לו, סכן טוב, עשית לי סחחור, תחזיק את הראש ישר. מה רצית? אמרה לו, מה זה מה רצית? אתה לא רואה את העגיל? ואז הוא מתקרב. מה, לא היה לך איזה פעם? הרג אותה, הרג אותה. אמרה לו, זה חדש, אמרה, אני קנית לך את זה ליום הולדת. איך היא נעלבה? הוא לא אוהב אותי, הוא לא מחובר אליי, אני אוויר בשבילו, אני יכולה למות והוא לא ירגיש, חבל שהתחתנתי, ולמה נבראתי? והתחילה לשמוע שירי דיכאון, אני גלמוד, אני הולך למות. גברת די, לשווא את עצובה, לשווא את בוכייה. בעלך אוהב אותך, מחובר, הכל טוב. אז למה הוא לא רואה את העגילים? כי זה קטן מדי. אני אגיד לך עוד משהו, גם אם לא היה לך ראש, הוא לא מרגיש. הוא רואה כתפיים הולכות. אז מפריע לך. את מגזימה? אמרה לי, רגע, ואיך הוא ידע שיש פה עגילים? אמרתי, אל תעשה במבחן. מה אתה רואה? מה אתה לא רואה? הוא לא רואה. תתחיל את החיים מפה. הוא לא רואה, מפה. קנית עגילים, איציק בוא לפה. כן, זה חדש. לפני שידבר שטויות במיץ עגבניות, את מראה לו שזה חדש, והסיפור נגמר. אל תקחי אותו ללב. תראה כמה פעמים אשתך התקוטטה איתך על סתם. סתם! היא פשוט לא למדה לפני החתונה, מה זה איש? עכשיו את לומדת ש... אבל הרב, למה טוב לי כשהוא רואה את הפרטים הגדולים? יקל לו להחליט. למה גבר מחליט במהירות? כי הוא רואה את העיקר, אחד, שתיים, שלוש, תחתוך, הופ! למה אישה קשה לה להחליט? היא רואה מיליון פרטים, אלף גוונים, התערבב לה הרגש, כדה סיכרור נפלה על הספה. גבר לא צריך, הוא רואה את העיקר. וכל אישה זקוקה לגבר חזק להישען עליו. את זקוקה לזה גברת. כשאת מתלבטת, צריכה שמישהו יחתוך. כותב החזון איש, טבע האישה להיות תלויה בבעלה ואליו עיניה נשואות. בהחלטות הקשות בחיים, היא אומרת לו, מה אתה אומר? תחליט. אז תגיד לה, מה אתה אומר? אל תגיד לה, תחליטי את. אז משמע את רדנדה. היא רוצה להישען עליך. תהיה טובים, תהיה קפטן, תהיה אריה, תהיה נמר. אחד אמר לי, הרב, אני הנמר. אמרתי לו, כן, הוא אומר, אני הולך על ארבע ובשקל. היא לא רוצה נמר כזה. היא רוצה נמר, לא מקרטון, אמיתי. שהיא שואלת אותך מה, היא רוצה להישען עליך. ולכן הגבר קיבל את התכונה שהוא רואה את הדברים הגדולים, כי קל לו להחליט. דוגמה, הנה. גברים יקרים. כמה זמן לוקח לגבר לקנות נעליים? נו נשמע. שבע דקות זה המון. אני שובר את השיא שלי כל פעם מחדש. איך הוא בוחר נעליים? רואה את המדף, ויש, התאים, לבש, שילם, יצא. הנה אנשים עם הכבוד. כמה זמן לוקח לך לקנות נעליים? יום. עונה שלמה והיא לא קנתה, עונה. ירדה ארבע פעמים מהעירה, היא נורא מתלבטת עד שנגמרה העונה. לכן הגבר יודע צ'יק צ'ק לחתוך אישה קשה ולשביל זה, זה ההבדל. לכן את זקוקה למישהו כזה חזק שיוביל. אגב, יש כאן רווקות או כולם נשואות? יש מילה לרווקות. את יוצאת עם בחור, אוקיי? את יוצאת עם בחור. איך את מזהה בפגישה? אם יש לו הנהגה, יש לו כושר הנהגה או לא? אם הוא יודע להוביל או לא? יש לכם שיטה? את יוצאת עם בחור, איך את יודעת? כולם אהובים, כולם נחמדים, כולם הכל. איך את יודעת? תשמעי אותי טוב. תשאלי אותו שאלות פתוחות, לא סגורות. לא שאלה לך כן, לא. משהו שהוא מתלבט.
למשל, אם הבחורה אומרת לו, תגיד, אתה רוצה לאכול או לשתות? לא יודע. נלך או נשב? לא יודע. אתה רוצה למות? לא יודע. תורידי אותו, תורידי. מה את יוצאת איתו? זה פרויקט שיקום הבן אדם הזה. אף בחורה לא רוצה, אישה לא רוצה לגדל בעל בן 40, שוקי בוא איתי לטיפת חלב מים. נכון? את רוצה אחד להישען עליו. אגב, אני אגיד לכם עוד משהו. לפעמים קורה שהבחור כל כך התלהב ממנה, הוא נהיה יסמן. מה זה יסמן? הכל כן, הכל כן. אומרת לו, אני אוהבת לשיר, אומר לה גם אני. אני אוהבת לרקוד, אומר לה גם אני. אני אוהבת לטייל, גם אני. אני טיפשה, גם אני. מה זה גם אני? אין לך עמוד שדרה? תגיד מה לא, מה אתה לא, לא מה אתה כן. אתם מבינים? הבחורה לא יודעת. לכן הנה, נתתי לך כללים. איך לראות אם הוא מוביל או לא. את לא רוצה לגבל תינוק בן 40, נכון? את רוצה שיהיה לך מישהו להישען עליו. מצד שני, אני אומר פה לרווקים העיקרים, בחור רווק יוצא עם בחורה, איך הוא יודע מה התכונות שלה? איך הוא יודע? הנה הבנות פה, כשאת יוצאת לפגישה, את קצת משחקת אותה? את האמת, היא משחקת אותה? מה זה משחקת? היא באה לפגישה, איך היא הולכת עדין? כמו שהגיעה בשבעת הגמדים. איזה הליכה עדינה. ראית אותה פעם רצה אחרי אחותה? לא ראיתה. לפעמים היא באה לפגישות מתה מרעב. אומר לה, רוצה פיצה? לא רעבה. לא רעבה! עם אחותה, לא היא, אחותה, לא אתה, אחותה. את אומרת, רוצה פיצה? היית אומרת, תביא שני מגשים ותבס בה. עברה, לפני החתונה, אנחנו עם מסכות, רעשנים, זמירות ורקודים. איך מסירים את המסכה ולראות מה יש מאחוריה? חז"ל אמרו בשלושה דברים אדם ניכר, בכיסו, בכוסו ובכעסו. כיסו, כוסו וכעסו, ניתן הגדרה מצבי לחץ. על כוס קפה ועוגה, אנחנו מה זה נחמדים? בוא תעצבן אותו, נראה איך הוא מתנהג, בוא נראה, לא תגיש לו את מה שהוא ביקש, בוא נראה. בוא תתפוס לו את החנייה. יש לו חנייה בטאבו, תפוס לו את החנייה. וואו! עם פטישים הוא רץ. רגע, איפה העדינות? איפה העניבה? איפה הבן אדם? כיסו, כוסו וכעסו. איך בודקים את זה? אז הנושא שלנו עכשיו זה לא מציאת זיווג, אבל אני חייב להגיד את זה בגלל עניין של ההנהגה. רווקים ורווקות יקרים, אני רואה פה הורים שמחתנים ילדים. לקח לי כמה שנים, בסוף כתבתי את הספר, יש לכם את אולי, שעושה, אבל רווקים בלבד, שלוש נקודות ולחתונה, דרכת למציאת זיווג, והנה הטבעה. כמה כסף את מאוד נשפח עד הרגע שאת מקודשת לי? יש פה 10 כללים עד שהוא מציע לנישואים, עד שהיא אומרת לו למסכימה. אגב, אם יש כאן גרושים או גרושות, רוצים להקים את הבית פרק ב', כי לא טוב היות האדם מה? לבדו. יש בסוף נספח זיווג שני, לא לדרוך על אותו מוקש פעמיים.